אז תספר לי קצת בן כמה, מאיפה? ב-27, תל אביב. למדת משהו? אלקטרוניקה מחשבים. תפקיד הקודם שלך? ניהלתי מסעדה. מה היו תחומי באזור המרכז? מה היו תחומי האחריות העיקריים שלך? ניהול שוטף של כל המסעדה, מערך עובדים, לדאוג שכל המקום מתפקד, ספקים, סחורות. דוגמה לפרויקט מרכזי שהיית אחראי עליו? בוא נחשוב. היו כמה, אתה יודע, צוותי קפה, יש אירועים, אני יודע, 30-50 איש, מקימה, קייטרים. אוקיי. תחום האחריות שלך במסגרת הפרויקט? ניהול שוטף של כל המערך. התרומה המרכזית שלך לפרויקט? הייתי במקום 24 שעות, דאגתי שהכל יתפקד מההתחלה עד הסוף, הכנות לפני, הכנות אחרי, טעימות, דיוק ארגוני של המקום. ממה לא היית מרוצה בתפקיד שלך כבעל מקצוע? תדבר חזק. ממה לא היית מרוצה בתפקיד כבעל מקצוע? יש לקוחות שסבבה איתם, לקוחות שלא סבבה איתם. אין דבר כזה, בקיצור. נהנה מכל דבר. איזה חלקים אהבת לעשות יותר, פחות? תראו, בתחום של המסעדנות אני הרבה שנים, אז ככה שאני מאוד אוהב את התחום הזה. ואני אוהב כל דבר שאני עושה שם. לא משנה מה זה. יש משהו שאתה לא אוהב? לא, כל אולי הניירת, דברים שקשורים ל... אוקיי. מה גורם לך להצטיין במה שאתה עושה? שאני נכנס למשהו, אני לוקח אותו מההתחלה ועוד הסוף. אז ככה שאין איפה לטעות. ומה מניע אותך להשקיע מעצמך? כי כשמקום מצליח או משהו מצליח, זה נותן לי סיפוק אישי. תן דוגמה למצב שהצטיינת בעבודה. היה לי, ברגע שאת לוקחת מקום, אז יש לו ברק מסוים. וברגע שאת מורידה את הברק ומגדילה את הרווחים, זה נותן לך סיפוק אישי, גם סיפוק אישי וגם את הרווחים העצמיים שאת מרוויחה זה. ודוגמה למצב שלא כל כך הצלחת בעבודה? תראי, היו ימים שיש חודשים קשים, או חסר צוות עובדים או דברים כאלה שאת עובדת שם. זה לא דברים שתלויים בך. אוקיי. אז אני מבינה שהיית ממונה על צוות שלם של עובדים במסעדה. כמה עובדים מנה הצוות? 20. ומה היו קשרי העבודה ביניכם? מתי שצריך חברים, מתי שצריך בתוך העבודה יחסים של עובד ומעסיק, אחרי העבודה חברים לכל דבר. תן דוגמה לקונפליקט שעלה בינך לבין העובדים. איזה... קונפליקט, כן, איזה בעיה, משהו. לא יודע, יש עובדים טובים, עובדים לא טובים. אוקיי. בבקשה להם מה שיהיה, לא... אי הבנה, משהו כזה, אין לך דוגמה לקונפליקט, בסדר. אני אסתדר עם כולם. לא קרה לך ככה שאיזה מישהו התנגד לך, דברים כאלה, שהייתה לך איזה בעיה להתמודד איתה? לא, אצלי אין בעיות כאלה. לא נאה לו, שילך. הבנתי, אז איך אתה פותר, אם יש לך בכל זאת בעיה, איך אתה פותר אותה בדרך כלל? אין דבר כזה בעיות. לכל דבר יש כיסוי. אוקיי. מה אתה... הכי נכון יהיה בסדר. אוקיי, מה אתה אוהב בעבודה ניהולית? שאם את מארגנת את הכל מההתחלה כמו שצריך, אין סיבה לשום פאק בדרך, ואז זה בודק את עצמך אם את יודעת לתכנן דברים. ומה קל לך בתפקיד של המנהל? שאני רואה את הדברים מראש. ומה קשה לך בתפקיד של המנהל? שיש ימים שאין לי כוח באמת לעבוד, וזה באמת קשה. כשאת באה בלי חשק, כל המוטיבציה, קשה לך להמשיך קדימה כמו שאת ממשיכה כל כך. אבל זה מתאזן. אז מה אתה עושה בכל זאת בימים האלה? בשביל זה יש ימים יותר חזקים, ימים יותר חלשים, ובגלל שאני בן אדם עם אוריינטציה ומוטיבציה מאוד גבוהה, ואני לא וורקהוליק, אבל פרפקציוניסט. אם התחלתי משהו, אני לא אפסיק עד שאני לא אקבל שלמות. אחלה, תודה רבה. בבקשה.